ולא נראה שזה יפסיק בקרוב. אז מה אפשר לעשות עם זה? אולי אפשר בכלל לעבוד עם הדחף הזה, למרות שהוא עולה כל כך מהר ובכזו עוצמה? יש תחומים בחיים שאנחנו כל כך מצליחים בהם, דברים שאנחנו יודעים לפתור, לנהל, להתמודד. אבל דווקא כאן אנחנו לא רואים פתרון. מה יש שם בתחומים האלה שאנחנו מצליחים בהם, שפה אין? מה אנחנו מביאים לשם שפה אנחנו לא מביאים? ואולי הדחף הזה הוא בכלל לא נגדנו. אולי הוא מנסה לעשות משהו בשבילנו. אנחנו רגילים לחשוב עליו כאויב, כמשהו שצריך להילחם בו. אבל אולי הוא גם מבקש משהו. אולי הוא מנסה גם לפתור לנו משהו. ואם זה ככה, אולי אנחנו לא צריכים להילחם בו. אולי אנחנו יכולים להסתכל עליו אחרת. לא כאויב, אלא כמשהו שאפשר להקשיב לו. ומה שמעניין, כדי לעשות את זה, אנחנו לא צריכים לוותר על האכילה.